אני מתכבד להזמין את דוקטור אפרת זקבח, חוקרת יחידה 101. בואי, מוזמנת. ערב טוב. אני מקווה שאני לא אחזור יותר מדי על דברים שכבר נאמרו פה. אוקיי, יפתח את זה, נכון? כן. אוקיי. טוב, אז כמו שכבר נאמר, בעוד יומיים, לפני 66 שנה, יצאה חוליה של 4 אנשים בפיקודו של מאיר הרציון. בין חברי החוליה היו שמעון כהנר קצ'ה, איתן בנטוב וכוך וגיא. והם בעצם יצאו לאיזשהו מסע שהתחיל פה בנתיב הלמדהי והסתיים בחברון. האמת היא שהוא הסתיים בחזרה פה. הם הלכו הלוך וחזור בלילה 1:42 קילומטרים. היום זה נראה לנו דבר שהוא בסדר, זאת אומרת הצבא יודע לעשות דברים כאלה היום, אבל הצבא של שנת 1953 לא ממש ידע לעשות דברים כאלה, וכמו שציינו פה לפניי, זאת הייתה אחת הפעולות הנועזות ביותר של הצבא באותה תקופה. גם מאיר הרציון במהלך הפעולה הזאת תיאר לא אחת את הקושי בפעולה. ובמהלך, לימים הוא כתב ביומן שלו על התחושות שלו. המטרה עוד רחוקה רחוקה. הרגשת זרות משתלטת עליי. כל כך זר פה הכל. אני מביט בפני היתר. מבטם עייף, כבד, עבד הברק מהעיניים. פניהם אומרות די, מספיק, כבר עשינו דיינו הלילה. אי אפשר יותר. כל חלקיק שבי זועק להפסיק, לחזור. ברור לי שאינני יכול יותר להמשיך. ברור לי שלא אצליח לבצע את המשימה. ולמרות התחושות הקשות האלה הם ממשיכים, ובשעה 12 בלילה, שזאת שעת השין, שבעצם שרון אמר להם שאם הם לא מגיעים, שרון היה מפקד היחידה, הוא אמר להם שאם הם לא מגיעים ליעד, כלומר לחברון, עד 12 בלילה, שיחזרו אחורה. ב-12 בלילה הם נמצאים רק באזור חלחול, ומתחיל להתפתח איזשהו דיון, אולי להיכנס לחלחול, לעשות משהו קטנצ'יק בחלחול, ולחזור חזרה. והוא ממשיך ומתאר. ושוב, העקשנות חסרת ההיגיון. אנחנו לא הולכים לשום חלחול. אנחנו מבצעים למרות כל הפיתויים, ההרגשות, המשברים. מבצעים וחסל. ויש בשני הקטעים האלה, לדעתי, ביטוי לערכים המרכזיים של יחידה 101 בכלל, ושל מאיר הרציון בפרט. אנחנו מדברים פה על עקשנות, על דבקות במטרה, על התגברות על קשיים, על המון המון מקצועיות. ובסופו של דבר מבצעים את המטרה, לא חוזרים בלי שמבצעים. עכשיו שוב, אני חוזרת שוב שהיום האווירה הזאת נמצאת בצבא וזה נורא נורא ברור לנו, אבל כדי להבין באמת את המהפך של יחידה 101, את השינוי שיחידה 101 חוללה בערכי צה"ל, אני צריך לחזור לסוף מלחמת העצמאות. יש לנו כאן מפה של קווי שביתת הנשק משנת 1949. המפה הזאת בעצם מראה את הקשיים ש... הגבולות המלחמה, או הגבולות של סיום המלחמה, תמנו בחובם. הקושי הראשון זה גבולות ארוכים של כ-1,000 קילומטרים של גבול בין ישראל ל-4 מדינות ערב. אנחנו מדברים על 250 קילומטר של גבול בין ישראל למצרים, כ-650 קילומטר של גבול בין ישראל לירדן, וכ-70 קילומטרים של גבול בין ישראל ללבנון ובין ישראל לסוריה. זאת אומרת, עם כל אחת, כ-70 קילומטרים של גבול. בעיה נוספת קשורה למותניים הצרות של המדינה, יש אומרים 16 קילומטר, 17 קילומטר בין הגבול המזרחי לבין חופי הים התיכון, והבעיה אולי המרכזית הייתה בעיית הפליטים. כ-750 אלף מערבים שגרו בתחומי המדינה שעתידה הייתה לקום או שזה עתה קמה, הפכו להיות פליטים ב4 ארצות ערב, ברצועת עזה שנשלטה על ידי מצרים, באזור ירדן, בסוריה ובלבנון. בסוריה ולבנון היו יחסית מעט פליטים, רוב הפליטים הגיעו באמת לירדן ואחר כך במספר למצרים. המפה הזאת יצרה, כמו שאמרנו, בעיות ביטחוניות מאוד מאוד קשות. אותם פליטים שפתאום מצאו את עצמם מעבר לגבול, מחוץ למדינה שזה עתה קמה, מסתכלים מעבר לגבול ורואים את הבתים שלהם
מיושבים על ידי הישראלים החדשים, רואים את השדות שלהם מעובדים על ידי הישראלים החדשים, ומתחילה תופעה של הסתננות. בהתחלה הסתננות מתוך מניעים כלכליים לצורך שיבה, כתיף של התוצרת החקלאית, חזרה לבתים שלהם לקחת קצת ציוד, היו כאלה שרצו לשוב ובעצם להתנחל חזרה בכפרים שלהם. בהמשך, או יותר נכון מהר מאוד, ההסתננות הזאת הפכה להיות הסתננות ממניעים בעצם לשם טרור וחבלה, ובשלב יותר מאוחר ההסתננות הזאת גם הפכה להיות הסתננות מאורגנת על ידי מצרים, הפדאיון, שמן הסתם שמעתם את השם. רק כדי להבין את היקף הבעיה, אפשר לראות שרוב תקריות הגבול, כמו שבני מוריס מכנה אותם, היו באזור של פרוזדור ירושלים והגבול עם ירדן. היו גם מעט לאורך הגבול עם מצרים, והרבה הרבה הרבה פחות תקריות גבול בגבול הצפוני. כדי להבין מה ההסתננויות האלה עשו לתושבי מדינת ישראל, נקרא שתי עדויות ממרכז הארץ בימינו, כן? משמר איילון ומושב תל שחר. במשמר איילון, על משמר אילון נאמר שבערב פוחדות הנשים להישאר בבתיהן ומתרכזות במספר בתים במרכז היישוב ואוספות לשם את ילדיהן, ומושב טל שחר מתפזר מרוב פחד. אנחנו מדברים על אזור לטרון, כן, מרכז הארץ של היום, אזור ספר, פחד אלוהים בשנות ה-50. לתוך המצב הביטחוני הבעייתי הזה צריך להוסיף גם את המצב החברתי דמוגרפי. מדינת ישראל קלטה בתוך תקופה של 6 שנים כ-700,000 עולים. זאת אומרת, האוכלוסייה יותר מהכפילה את עצמה בתקופה של 6 שנים. מ-650,000 תושבים יהודיים בסוף מלחמת העצמאות, הגענו ל-1,300,000 בשנת 1954. וזה בניקוי הגירה שלילית, זאת אומרת כאלה שעלו וירדו בחזרה. העולים החדשים האלה הרבה פעמים היו או ניצולי שואה, שבאו בעצם, עלו לארץ ורצו סוף סוף להתחיל לשקם את החיים שלהם, או עולים מארצות המזרח וארצות האסלאם, שגם הם לא בדיוק הגיעו מתוך המניעים, או לא תמיד הגיעו מתוך המניעים הציוניים, חלוציים. הרבה פעמים מדברים עליהם, מי שצפה פה בסלח, פה זה ארץ ישראל, או מעברות, ראה שבתיעוד של התקופה דיברו עליהם מאוד בהתנסות, וזלזלו במניעים הציוניים והחלוציים שלהם. ובכל מקרה, כדי לתת מענה, גם התיישבותי וגם ביטחוני, יישבו אותם לאורך הגבולות, בספר. עכשיו הספר, שוב אני מזכירה, הספר זה לא רק, אופס, סליחה, הספר זה לא רק האזור של רצועת עזה והצפון, הספר גם היה לאורך הגבול עם ירדן, האזור של פרוזדור ירושלים, מרכז הארץ של ימינו. והיה להם קשה, היה להם מאוד מאוד קשה להתמודד, חוץ מקשיי הקליטה והקשיים הכלכליים וכדומה, היה להם גם מאוד מאוד קשה להתמודד עם ההסתננות לילה לילה שפגעה באורך החיים שלהם. הבעיה הזאת של העולים החדשים חלחלה גם לתוך הצבא. בשבעה בנובמבר 1948, עוד לפני שהסתיימה מלחמת העצמאות, בן גוריון מחליט לפרק את מטה הפלמ"ח, וכשהסתיימה מלחמת העצמאות, המון קצינים מהפלמ"ח החליטו לעזוב את הצבא בכעס, מה יש לומר, ובעצם הצבא נשאר בלי סדרת הפיקוד המרכזית שלו. בנוסף לזה, המון עולים חדשים נכנסו לתוך שורות הצבא, ויש מחקרים שמראים על תופעות של עריקות, נפקדות, כושר בתקשורת בין המפקדים, שברובם היו בני הארץ, לבין העולים החדשים. בקיצור, המצב בצבא היה קשה ביותר, ואחת הדוגמאות הבולטות הן קרבות תל מוטילה. במאי 1951 חודר כוח סורי למפורז הצפוני מצפון לכנרת, בסדר? באזור מושב אלמגור של ימינו, בסדר? תל מוטילה יושבת באזור מושב אלמגור של ימינו. כוח של גולני הוזעק כדי לגרש אותם משם. הם באמת מצליחים להשיג אותם למוצב הדמות שנמצא מעט דרומית לתל מוטילה, אבל בדרך הנסיגה נהרגים 4 לוחמים והכוח שלנו משאיר את גופותיהם בשטח. יעברו עוד 5 ימים
שלושה ניסיונות ו-40 הרוגים עד שהצבא יצליח בסיוע של מטוס שריחף באוויר וירה כמה צרורות בעצם לגרש את הסורים מהאזור חזרה לשטח סוריה. יש עוד הרבה דוגמאות, אני רק אביא עוד דוגמה, הצנחנים, בסדר? פעולת עידנה, הצנחנים יוצאים לפעולה נגד הכפר עידנה, נתקלים בגדר וכשהם מגלים את הגדר הזאת הם פשוט חוזרים מבלי לבצע. פעם טרזן אמר לי שהתירוץ האולטימטיבי היה נתקלנו בכוח עדיף, נכון? לא יכולנו, נתקלנו בכוח עדיף. אתה תספר להם? הוא יספר לכם, או שלא. וצמרת הצבא והמדינה ממש עומדים, עובדי עצות, אלוף משנה מאיר עמית אמר, הביצוע לרוב היה לקוי ולעיתים קרובות המטרה לא הושגה. פנחס לבון שהיה שר ביטחון אמר, אפשר להגיד שהחיילים לא עמדו במבחן הביצוע, ואולי החריף מכל היה משה דיין, שבאותה תקופה היה ראש אגף מבצעים, הוא אמר, מנוי וגמור היה עימי לשים קץ לתוצאותיהן המחפירות של הקרבות בין יחידותינו לערבים, ולאדישות פיקוד צהל המשלים בכל סולם דרגותיו עם הכישלונות הביזיוניים ועם התירוצים התפלים שלא יכולנו. והוא ממשיך וכותב, מה ההנחיה החדשה שלו? נפגשתי עם סגל אגם של הפיקודים והודעתי, כי להבא, אם יאמר מפקד יחידה שלא ביצע משימה שהוטלה עליו מפני שלא יכול להתגבר על כוחות האויב, הסברו זה לא יתקבל, אלא אם כן נפגעו 50% מאנשיו. כל מי ששירת בצבא יודע ש50% נפגעים מכוח, זה כמות אסטרונומית מטורפת, אבל היה פה איזשהו רצון, לאזן את המצב שבו יחידות יוצאות ולא מבצעות, לא מבצעות את מה שהוטל עליהן, מגלות חוסר דבקות במשימה משווע. ואז מגיע המהפך. בעשרה ביולי 1953 נרצחים שני חיילים באזור הסטף, ומישל שחם שהיה מפקד מחוז ירושלים מחליט לבצע פעולת תגמול נגד מוסטפה סמואלי שהיה מפקד הכנופיות הערביות באזור, ואחראי לרוב מקרי ההסתננות והרציחות באזור ירושלים. הוא פונה לאחד מקציני המילואים בחטיבה שלו, שמו היה אריאל שיינרמן, שאתם מכירים בשם אריק שרון. אריק שרון היה קצין מילואים בחטיבה, הוא היה באותה תקופה סטודנט להיסטוריה של המזרח התיכון, ומישל שחם פונה לו ואומר לו, תקשיב, אני ממש צריך את העזרה שלך, אני צריך שתבצע פעולת תגמול, תאסוף את מי שאתה רוצה, קח לך חברים, מי שאתה רוצה, לך תבצע פעולת תגמול. ושרון אומר לו, אני מאוד רוצה לעזור לך, אבל יולי, זה תקופת בחינות באוניברסיטה, יש לי מבחן בהיסטוריה, אין מצב. ואז מישל שחם אומר לו את משפט על מוות שאתם כולכם מכירים, יש אנשים שלומדים היסטוריה ויש אנשים שעושים היסטוריה. תבחר איפה אתה רוצה להיות, ושרון בוחר לעשות היסטוריה וכל השאר היסטוריה. והוא באמת, שרון יוצא עם עוד שבעה חברים, כולם אזרחים, שזה גם כן מעיד על הרמה המאוד מאוד נמוכה של הצבא. באותה תקופה יוצא עם עוד שבעה חברים לכפר נבי סמואל, לביתו של מוסטפה סמואלי. כשהוא יוצא לימים, יתאר דן מרגלית את הפעולה, וזה חלק מהתיאור. יורדים לליפטה, כן, הם יוצאים ממחנה שנלר, יורדים לליפטה, עוברים בעמק הארזים, מטפסים בהר, מסלול קצר אבל קשה. הנשימה קצובה וכבדה, בחשכת לילה נשמעת חריקה. תוצאות עודפי מזון, סיגריות וישיבה על ספסל הלימודים ללא פעילות גופנית מתמדת. חולפים על פני עמדה של הליגיון, ממרחק נראית נבי סמואל. הם מגיעים לנבי סמואל, מגיעים לבית שאותו הם חיפשו, רוצים לזרוק איזשהו רימון פנימה ומגלים שיש טריס. אז מה עושים? אחד הלוחמים שם, שמו היה גוליבר, יצחק בן מנחם, נקרא גוליבר על שם הממדים העצומים שלו, הוא פשוט עוקר את התריס, זורקים פנימה את הרימון, בינתיים מתעוררים אנשי המשמר הלאומי, מתחילים לראות, הם נסוגים, לא משנה, יש שם איזושהי הסתבכות קלה, חוזרים חזרה לפנות בוקר ופוגשים את מישאל שחם. מישאל שחם מאוד מאוד מבסוט, פעם ראשונה מזה הרבה מאוד זמן שיחידה יוצאת לפעולה
וגם מצליחה לבצע, לא נסוגה מול מעט קשיים, קצת אנשי משמר לאומי, קצת תריסים שמפריעים. יש כאן יחידה שעושה ומבצעת, אבל יש אדם אחד שמאוד לא מבסוט מהפעולה שלהם באותו ערב, וזה שרון. אריק שרון עצמו אומר, תשמע, אם אתה רוצה להתמודד עם תופעת ההסתננות, אתה צריך להקים יחידה שתהיה מאומנת היטב, יחידת קומנדו, שתתמחה בלחימה בשטח בנוי, שתכיר את המבנה של הכפרים הערביים, שתדע ערבית, שתתמחה בניווטי לילה, שתתמחה בחבלה. רק ככה אתה תצליח לפתור את בעיית ההסתננות. ומישאל שחם מתלהב מהרעיון, הוא פונה לבן גוריון, ובן גוריון מורה לרמטכ"ל מרדכי מקלף לדון בהצעה ולקבל אותה. יש למרדכי מקלף בעיה אחת קשה מאוד שקוראים לה משה דיין. אוקיי? משה דיין הוא בעיה מאוד מאוד קשה. הוא מסרב להקים יחידת קומנדו מיוחדת. אגב, ההצעה הזאת עלתה כבר במאי 53, זאת אומרת עוד הרבה לפני פעולת נבי סמואל, עלו כל מיני הצעות להקמת יחידת קומנדו מיוחדת, ותמיד דיין התנגד. למה אתם חושבים שדיין התנגד? אוקיי, אז יש פה כמה תשובות. התשובה שבדרך כלל אני שומעת זה מה שמשה פלד אמר, כי זה לא בא ממנו, אבל אין לי הוכחה לזה. יש תשובה נוספת שאותה טרזן אמר, שבעצם כשדיין היה מפקד פיקוד הדרום, הוא הקים את יחידה 30, יחידת קומנדו מיוחדת, שגם כן התפקיד שלה היה לבצע פעולות מיוחדות, או מעבר לגבול, או בכל האזור הזה שבין מרחב לכיש לאילת. היחידה הזאת נכשלה כישלון חרוץ, למרות שהיו בה אנשים טובים. היו גם לוחמים, למשל שמוליק מרחב, שהיה ביחידה 30 ואחר כך היה ביחידה 101. זאת אומרת, היו שם אנשים מצוינים, והיחידה הזאת בכל זאת לא הצליחה לבצע את המוטל עליה. דיין לא רוצה שירשם עוד כישלון על שמו. זאת סיבה אחת. סיבה שנייה שדיין יגיד אותה לימים, זה שהוא בעצם שאף להעלות את רמת הלחימה בכל הצבא. ואם אתה מקים יחידת קומנדו קטנה, אתה לא פותר את הבעיה. הצבא עדיין נשאר ברמה מאוד מאוד נמוכה. ולכן הוא התנגד להקמת היחידה הזאת. מהון להון דיין היה בחופשה, מקלף ניצל את ההזדמנות, והעלה את הנושא לדיון, וההחלטה עברה, והוחלט להקים את... למה זה לא עובד לי? אני לוחסת על כפתור תחתיי. אוקיי. והוחלט להקים את היחידה שמטרתה הייתה, יופי, שמטרתה הייתה לצורך פעילות מעבר לגבול באותן המשימות הבלתי סטנדרטיות המחייבות אימון מיוחד ורמה גבוהה ואשר אינה ניתנות לביצוע יעיל על ידי כלל יחידות צה"ל. זאת אומרת, מקימים פה יחידה שיהיו לה מאפיינים מאוד מאוד מיוחדים שלא יכולים להתקיים בכל יחידות צה"ל בשלב הזה, או שלא מאפיינים את כל יחידות צה"ל בשלב הזה. אני מדלגת. שני אנשים השפיעו, או שתי דמויות השפיעו במיוחד על האופי של היחידה ועל הערכים שלה. הדמות הראשונה היא מאיר הר ציון, דמות שהביאה ליחידה דבקות במטרה, מקצועיות, הכרת השטח, יוזמה, תושייה, התגברות על פחד. זאת נקודה שאני מאוד אוהבת להגיד. זה לא שהוא לא פחד, הוא מאוד פחד. רואים גם בתיאורים ביומן, הוא מאוד פחד, אבל הוא התגבר על הפחד. שיקול דעת, תחבולות, כמו שכבר כן, כבר הוזכר פה קודם, ובעיקר, דבקות במטרה. הדברים האלה אפיינו את... אני לא רוצה להרחיב יותר מדי על מאיר הר ציון, קודם כל, כי טרזן דיבר עליו במפגש הקודם, נכון? וגם זה באמת בור בלי תחתית, אפשר לדבר עליו בלי סוף. אולי אני רק אזכיר שכשהוא היה צעיר, הוא היה עולה לגלבוע, כשהוא היה בערך בן 13-15, היה עולה לגלבוע לילה-לילה, בקור, בגשם, בשרב, עם מסתננים או בלי מסתננים, הרי הגלבוע היה קו גבול באותה תקופה, והוא תמיד היה מתגבר על כל הקשיים, על החום, על הקור, על המסתננים, על הפחד. לפעמים הוא היה הולך לבד, לפעמים היה הולך עם אחד החברים שלו, אבל העקשנות הזאת וההתמדה, וגם התואר ביומן שלו, איך הוא מתגבר, הוא קם, הוא לא מוותר לעצמו, מאוד מאוד אפיינה אותו, ואלה ערכים שהוא הכניס לתוך היחידה.
הדמות השנייה היא אריאל שרון, שגם אותו כמובן אנחנו כולנו מכירים. הוא היה בולדוזר גם אז. הוא הביא ליחידה יוזמה, חתירה לפעולות. אני רק אתן דוגמה קטנה, שעלה הרעיון לבצע את פעולת קיביה, אז מפקד הצנחנים יהודה הררי היסס אם לקבל על עצמו את הפעולה הזאת או לא, ושרון רק שמע שיש פה איזשהו היסוס, הוא מיד קפץ ואמר, אני לוקח את הפעולה. תשמחו עליי. אז החתירה לפעולות. לא חוזרים אם לא מבצעים. אין דבר כזה לצאת לפעולה ולא לבצע. ואם לא ביצעת, אתה תלך למחרת. אוקיי? יש סיור, אתה אמור לבצע משהו. אם לא עשית את זה, אתה תעשה את זה. אין דבר כזה לא לבצע. ודמות המפקד. דמות המפקד, אליבא דשרון, נקבעת לפי היכולות ולא לפי ותק או דרגה. ולכן, בינואר 1954, כשהיחידה מוזגה בעצם עם הצנחנים, 5 חודשים אחרי שהתחילה לפעול, היחידה מאוחדת עם כוח הצנחנים, יהודה הררי, מפקד הצנחנים, נאלץ לעזוב, ושרון מקבל את הפיקוד על היחידה. ומי שמקבל את הפיקוד על רוב הפעולות, למרות שהוא היה עדיין רק סמל ולא קצין, היה מאיר הר ציון. כי פיקוד מקבל מי שמתאים ולא מי שיש לו את הדרגה הגבוהה או את הוותק. מינואר 1954 ועד אוקטובר 1956 ביצע הכוח המאוחד של היחידה 101 והצנחנים, או יותר נכון גדוד הצנחנים 890, שהכיל בתוכו אנשים שמוזגו לתוכו אנשי יחידה 101, כ-70 פעולות תגמול. כאן במפה יש לכם את פעולות התגמול המרכזיות, ומכאן ואילך כשאני אדבר על ערכי יחידה 101 והצנחנים, או כשאני אדבר על ערכי יחידה 101, אני אדבר על ערכי יחידה 101 והצנחנים, כי בעצם אי אפשר לנתק ביניהם. אומנם הערכים האלה התגבשו ביחידה 101, אבל יצאו אל הפועל בעיקר בפעולות התגמול שנעשו בשלוש השנים שאחרי זה. כמה פעולות? היו המון סיורים. מבחינת פעולות ממש, בודדים, פעולות בודדות. פעולה צבאית ממש ממש, 4, 3, 4, משהו כזה. אבל היו המון סיורים, המון סיורים שהיו בגדר סיורים לצורך אימון, שיוצאים לאיזשהו מקום, לפעמים הסיור אימון הזה הפך להיות פעולה. אבל בקיצור, יחידה 101 כמעט לא עשתה פעולות. רגע, בואו נשים רגע את המיתוס הזה על השולחן. יחידה 101 כמעט לא עשתה פעולות, היא מנתה בשיאה כ-50 לוחמים, והיא פעלה 5 חודשים בלבד. בסדר? זאת יחידה 101. סליחה שאני מצמצמת אתכם. אבל זה עוד יותר מסביר את ההשפעה שלה. זאת אומרת, זה מעצים את ההשפעה שלה ואת הערכים שהיא בעצם הנחילה הלאה. מיד אחרי שיחידה 101 מוזגה לתוך הצנחנים, כבר ניכר שינוי, ואני עכשיו קופצת רגע לסוף התקופה, או לקראת סוף התקופה, ואני מדברת על המהפך תודעתי, אני עוד אחזור אחורה אחר כך, ואני רוצה שתבינו איזה מהפך תודעתי ומבצעי הנחילו יחידה 101 והצנחנים. שר הביטחון פנחס לבון, שקודם דיבר על זה, שבעצם היחידות יצאו ולא ביצעו, הוא אומר, אני חושב שההצלחות היו של יחידה אחת של צה"ל, הכישלונות היו של צה"ל. זאת אומרת, כשמדברים על הצבא של המחצית הראשונה של שנות ה-50, 53 עד 56, אנחנו מדברים על יחידה אחת, שזה הצנחנים. דיין אומר לימים, החלטות הממשלה והנחיות המטכ"ל שוב לא היו בגדר משאלות, אלא תחזיות מינימום. הצנחנים היו חוד החנית, ובעקבותיהם באו יחידות אחרות. בן גוריון אומר, אילו הייתה לנו יחידה כזאת במלחמת השחרור, לפחות בשני מקומות הייתה התוצאה אחרת לגמרי. איזה שני מקומות? מישהו יכול לדמיין? לתאר? לטרון וירושלים. בדיוק, לטרון והעיר העתיקה בירושלים. בסדר? הוא ממש מזכיר את שני המקומות האלה. ודיין אומר, גדוד 890, שזה גדוד הצנחנים, עשה דבר אחד טוב, הוא קבע סטנדרט שאליו יכולים להגיע, קבע זאת בשביל הצבא כולו. הוא קבע מה אפשר להשיג בלחימה ומה צריכה להיות הנכונות של כל פרט לעשות זאת בהצלחה. רגע, אני מדלג. אוקיי, אז מה בעצם היה התהליך? איך זה קרה שהיחידה הקטנה הזאת הצליחה להנחיל את הערכים שלה ואת הסטנדרטים שלה
לכל הצבא. האמת היא שזה לא קרה במקרה. בסדר? זה היה תהליך מאוד מאוד מחושב, חשבו עליו הרבה, זה לא קרה במקרה. השלב הראשון היה האיחוד, המיזוג של יחידה 101 עם הצנחנים ומינוי שרון למפקד גדוד הצנחנים. הדמויות המרכזיות בגדוד המאוחד היו אלה שהצליחו להוכיח את היכולות שלהם, ובשלב ראשון לוחמי יחידה 101 ובראשם מאיר הרציון שמונה למפקד פלוגה א' ומאוחר יותר למפקד הסיירת החטיבתית. שיטות הלחימה או נורמת ההתנהגות של היחידה הועתקו לצנחנים. קודם כל אוקיי. כן, זה כן, טוב. בקיצור, אז אמרנו שהדמויות הועתקו, בסדר? הדמויות על כל מה שהן מייצגות הועתקו לגדוד המאוחד, וגם נורמות ההתנהגות, זאת אומרת, מי שמקבל, יחידה שמקבלת, יחידה תקבל פעילות אם היא הוכיחה את עצמה. בסדר? אם פלוגה מסוימת נחשבה לחלשה יותר, היא לא קיבלה פעילות. זאת הייתה הסיבה שהיחידה של מאיר הרציון זכתה בהכי הרבה פעולות מבצעיות, כי הוא הוכיח את היכולות שלו. דבר נוסף, מפקד הפעולה, כמו שאמרנו, נקבע לא לפי הדרגה, אלא לפי היכולות, ולא חוזרים אם לא מבצעים. כחצי שנה אחרי המיזוג הזה, בעצם יש הבנה בקרב צמרת הצבא לגודל השינוי שהיחידה חוללה בתוך הצנחנים, והם רוצים להנחיל את השינוי הזה לכלל היחידות. ולבון אומר, ממש תשימו לב לתאריך, יולי 54, זה 7 חודשים אחרי המיזוג, לבון אומר, החיסרון שבהפעלת יחידה אחת בלבד עולה בחומרתו על האור שישנו בכישרון הביצוע העולה של יחידה אחת, מפני שצהל לא יכול לעמוד בכוח יחידה אחת. זאת אומרת, הם מבינים שאי אפשר להמשיך ככה, וחושבים על כל מיני הם חושבים על כל מיני רעיונות איך בעצם להנחיל את הערכים, את הסטנדרטים, את הנורמות האלה לשאר היחידות. ואז דיין מעלה כל מיני רעיונות, בין היתר להקים עוד יחידה כמו הצנחנים, הוא מיד שולל את הרעיון הזה, הוא מעלה עוד רעיון לשתף את היחידות האלה באימונים של הצנחנים, או לאמן אותם בשיטות של הצנחנים, או אפילו לשלב אותם בתוך פעולות התגמול עם הצנחנים. בשלהי 1954 מחליטים לחייב את קציני הקבע בחילות השדה לעבור קורס צניחה, מחליטים שגם מחלקות הסיור החטיבתיות יעברו כאלה אימונים, את האימונים יעבירו לוחמי גדוד 890 של הצנחנים. ביולי 1955 אלוף משנה יוסף איתן מחבר דוח, והוא אומר, נכון, אנחנו בעצם צריכים להשיג פה הצלחות, ולכן אנחנו משתמשים פעם אחר פעם ביחידה שמוכיחה את עצמה, אבל זה גורם לפגיעה ביחידות האחרות, אוקיי? כי אנחנו מגיעים למצב של היעדר אימונים בתנאי קרב מרוב יחידות החיר של הצבא. עכשיו, השלב הזה, אנחנו מדברים על יולי, אוגוסט 1955, מי שטיפה מכיר את ההיסטוריה של התקופה הזאת, בשלב הזה היה חשש למלחמה עם מצרים. המלחמה הזאת נדחתה בשנה, אבל בשלב הזה כבר היה חשש למלחמה עם מצרים, דיין ככה, לפי אחת הגישות, חיממת הדרג המדיני לקראת העניין הזה, וכאן הצבא כבר מבין שצריך להרחיב עוד יותר, לתת לעוד יחידות ניסיון בפעולות התגמול, ובאמת חודשיים אחרי זה כבר מתחילים לשלב יחידות נוספות בפעולות התגמול של הצנחנים. אני חייבת לציין, כתוב לכם כאן, הנחל בפעולת קונטילה ובפעולת הסבחה, גולני בפעולת הסבחה וגבעתי בפעולת כנרת. אני חייבת לציין שלמורת רוחו של שרון, שלא שיתף פעולה עם המהלך הזה בכלל, יש עדויות לזה שהוא קיבע את מכשיר הקשר, שהוא לא הקשיב להנחיות, לא, לא, לא שיתף בשיטות הלחימה. בקיצור, שרון מאוד מאוד לא אהב את זה.
דבר נוסף, הוחלט שבכל אחת מהחטיבות האלה תהיה פלוגה. וואי, מה קורה עם הכיסאות פה? כמו כן הוחלט שבכל אחת מהחטיבות האלה תחזיק גם פלוגה שתהיה מיועדת להשתתף עם הצנחנים בפעולות התגמול, פלוגה ייעודית למטרה הזאת. חוץ מזה, לאורך כל התקופה הצטרפו קצינים של מחלקת ההדרכה, לפעולות של הצנחנים, כדי ללמוד את שיטות הפעולה. לא רחוק מכאן, בחוסן, נהרג מוסה אפרון, שהוא היה קצין במחלקת ההדרכה, גם בפעולת עזה, אם אני לא טועה, השתתף גם כן קצין של מחלקת ההדרכה, נכון? לשם לא, עזה לא, אבל בחוסן בוודאות, והוא גם אגב נהרג בפעולה הזאת. ובנוסף לזה, צמרת המטכ"ל הייתה באה לחזות בפלא. הם היו יושבים עם שרון בחפ"ק, זה קרה גם בחוסן, גם בקלקיליה. במקרה של חוסן ישבו במבוא ביתר, הם אגב כמעט חרבו את הפעולה, כי הם הגיעו עם אורות מלאים למבוא ביתר. הירדנים הבינו שקורה משהו, והם פשוט באו לחזות בפלא. בצנחנים נלחמים, אחר כך כשהגיעו הפצועים התחילו לתחקר את הפצועים, לראיין אותם, ובעצם בשיטות האלה ניסו ללמוד, להבין מה הקסם ומה הקסם של הצנחנים. בקיצור, מנסים להחדיר את הערכים ואת הנורמות של הצנחנים הלאה, והשלב השלישי היה הרחבת גדוד הצנחנים ליחידה 202, וכעבור 8 חודשים לחטיבה, חטיבת הצנחנים. ובעצם זאת הפעם הראשונה שבאופן מובנה עם הצנחנים הייתה יחידה או היה גדוד של הנחל, גדוד 88, ואפילו מפקד מהצנחנים, מפקד פלוגה ד' מוטה גור, הפך להיות מפקד גדוד 88 של הנחל, גדוד הנחל המוצנח. דיין הודה, אף שהוא בהתחלה התנגד להקמת היחידה, הוא הודה שבעצם את השינוי המעשי חוללה יחידה 101, אני מדלגת, בסופו של דבר הביאה יחידה זו לידי כך שהושגה גם המטרה ששאפתי אליה, העלאת רמת הלחימה הכללית. פעולת 101 הייתה מעולה, הישגיה היו מופת לשאר יחידות צה"ל, והוכחה כי אפשר להצליח במשימות שיחידות אחרות נכשלו בהן. ובאמת ההצלחות של הצנחנים, וזה שהטילו את המשימות פעם אחר פעם רק על הצנחנים, זה גרם לתחרות, לקנאת סופרים. יחידות אחרות באו בטענות ואמרו, רגע, גם אנחנו רוצים להשתתף בפעולות התגמול, למה אתם לא נותנים לנו? ואז דיין אמר, אתם רוצים? בסדר, אבל תדעו לכם שלהשתתף בפעולות עם הצנחנים זה לא רק נעליים, זה לא רק ציוד מיוחד, זה גם להוכיח יכולת. ובאמת התהליך הזה קרה. אני מתקרבת לקראת סיום לכל מי שכבר מאבד סבלנות. אז הערכים המרכזיים שככה באמת הצלחתי לחשוב עליהם שיחידה 101 והצנחנים הנחילו לכל הצבא, זה הנושא של דמות המפקד, שהמפקד הולך בראש אנשיו. אם נחזור רגע לתל מוטילה שהזכרתי בהתחלה, בסיפור של תל מוטילה, חוץ הבעייתיות שהייתה בקרב עצמו, המפקדים ישבו בדרום הכנרת והלחימה הייתה בצפון הכנרת, אוקיי? פה בצנחנים המפקדים הולכים בראש אנשיהם או לפחות נמצאים איתם בשטח. חוץ מזה שאמרנו, מפקד נקבע לפי היכולות שלו, לפי הקריזמה שלו, לפי מידת ההשפעה שלו על החיילים, ולא לפי הוותק או הדרגה. דבקות במשימה, לא חוזרים אם לא מבצעים. תושייה, יוזמה, גם בחתירה לפעולות. אריאל שרון כל הזמן בא, לדיין ואמר לו, תן לי פעולות, אני רוצה לעשות 1, 2, 3, 4. זאת אומרת, יזם פעולות. מקצועיות, לא יוצאים לשטח בלי להכין. חתירה למגע, תעוזה, חילוץ נפגעים, שיחידה 101 לא נתקלה בבעיה הזאת, כי פשוט לא היו לה נפגעים. הנפגע הראשון היה יצחק ג'יבלי בפעולת אזון ב-54, אבל תכף אנחנו נדבר על הפעולה הראשונה הרצינית שבה באמת נדרשו לחילוץ נפגעים. וערך הרעות, שאני מתפלט שאתם לא אומרים לי רגע, אבל זה היה גם במלחמת העצמאות, אז אני נה, למרות שלא שאלתם, מה שטרזן פעם אמר לי, שאיפשהו בתקופת הזמן הזאת, שבין מלחמת העצמאות ל-1953, הערכים האלה, שהיו גם במלחמת העצמאות, התפוגגו, הם נעלמו.
או לפחות היו מוסתרים, לא יודעת אם נעלמו, אבל לפחות היו מוסתרים תחת לפני השטח. אני רוצה להתמקד בשלושה ערכים או מאפיינים מרכזיים שגם היום כמובן מהווים את נכסי צאן ברזל של הצבא, וכבר אז גם ידעו להעריך ולהגיד ולשים את האצבע על השינוי שחוללו יחידה 101 והצנחנים בדברים האלה. אז קודם כל דמות המפקד אומר דיין, השינוי החשוב מכל, הוא לא הסטנדרטים הכלליים, אלא שאלת המפקד. מספר המפקדים הגבוה באופן יחסי שנפגעו, נהרגו או נפצעו, מעיד על חובותיו של המפקד. רוב הזוכים לציונים לשבח הם מפקדים, וזו תעודת כבוד לצבא. העניין השני זה דבקות במשימה והתנדבות לפעולות, כמו שמאיר הר ציון אמר, הקרבה עד מוות, ניצחון בכל מחיר. ודיין אומר, במקום יחידות החוזרות כבעבר ומתרצות מדוע לא הצליחו לבצע את המוטל עליהן, היה לצנחנים להסביר לאחר כל פעולה מדוע עשו אף יותר מן המשוער. אוקיי. והערך האחרון שהיום נראה לנו כל כך ברור, כל כך טריוויאלי, שמחלצים נפגעים, לא משאירים פצועים בשטח, שאנשים מקריבים את חייהם למען חבריהם הפצועים, היה אולי אחד החידושים הגדולים ביותר של הצנחנים, של צנחני פעולות התגמול. הפעולה הראשונה שבעצם נעשתה בסדר גודל גדודי וטבעה 5 דקות. שלוש. אוקיי. הפעולה הראשונה שבעצם טבעה נפגעים רבים הייתה פעולת עזה ב-28 בפברואר 1955. בפעולה הזאת נהרגו 8 לוחמים, ובסיום הפעולה היה צריך לפנות את הפצועים ואת ההרוגים. המשימה הזאת הוטלה על מוטה גור, שבהתחלה חשב לקחת מסעית מצרית שישבה שם במחנה הצבא המצרי, ובעצם לנסוע עם המסעית הזאת לגבול וככה לחלץ את הנפגעים. הוא ירד מזה מהר מאוד מתוך חשש שהוא יצליח, שיעצרו אותם, יותר קל לפגוע במסעית, והוא מתאר בספרו פלוגה ד' את תהליך חילוץ הנפגעים. נזקקנו ל-13 אלונקות בשביל ההרוגים והפצועים. 13 אלונקות לא היו. ברור היה שנצטרך לאלתר אמצעים אחרים. עד מהרה הסתדרו הנוכחים ברביעיות. הוריתי לכל רביעייה לגשת אל המסעית, כן, המסעית ההיא, להוריד נפגע אחד ולהיכנס עמו לפרדס לפי סדר התנועה. לחבוש אותו פעם נוספת, להתקין בשבילו אלונקה מאולתרת ולהיות נכונים לתנועה. בגלל מחסור בתחבושות פשטו חיילים גופיות, קראון לתחבושות וחבשו. בגלל מחסור באלונקות הסירו מעילים וחולצות, עטו בהם בונגלורים או רובים ואלתרו אלונקות. ואז הם מתחילים ללכת בתוך הפרדסים, וההליכה לא קלה בכלל. התחלנו לצעוד בפרדס בתנועה איטית וקשה. הקרקע הייתה רצופה סוללות נמוכות של צלחות העצים, והראות בין העצים נחסמה על ידי ענפים. הקילומטר הראשון עבר. אחר כך התרומם המתלול. העייפות החלה להעיק. ההתקדמות הייתה איטית אך יציבה, קצובה ומאורגנת. בשלב מסוים הם מגיעים לכביש עזה אשקלון, וצריך לחצות את הכביש, אבל לאורך הכביש הזה נמצאים מוצבים מצרים. והחיילים שם מתחילים לירות. לפתע פרץ ירי מקלעים בינוניים מהדרום. הכדורים לא נראו, אבל שריקת מעופם נשמעה היטב. משמע, הם קרובים ואנחנו בטווח היעיל שלהם. לפתע נכנסנו אל תוך צרורות כדורים. עכשיו צריך לחצות את הכביש הזה. ומה עושים? אז בהתחלה מוטה גור מתאר שהוא היה צועק כל פעם לאיזושהי רביעייה, עכשיו תחצו את הכביש. כל פעם בין צרור לצרור היה צועק למחצות את הכביש, ואז הוא הבין שהצרורות רק מתגברים, שבעצם שומעים אותו. והוא מתאר בספר שלו שכשהוא הבין את זה, הוא פשוט התחיל לזחול מחוליה לחוליה ולומר להם בשקט, פשוט לשלח אותם בשקט בין הצרורות מעבר לכביש. והם עוברים את הכביש ונכנסים לתוך איזשהו ואדי, ככה טיפונת יותר נסתר, והוא מתאר את המחשבות שלו. מחשבות כבדות ואחורות חלפו במוחי. הייתכן שבמעבר זה לא נשאר איש מאחור? הייתכן שבהמולה זו לא הושאר פצוע או הרוג בשטח? לרווחתנו הגוברת מתברר שאיש מהנפגעים לא הושאר בשטח.
הרגשות גאו, למרות אש האויב ולמרות הפיזור בשטח, הוחזרו כל הנפגעים. ואני אומרת שוב, היום זה נראה לנו נורא ברור, כאילו, באמת, כאילו, לפחות לדור שלי שגדל לתוך זה, זה נראה מאוד ברור. אבל בואו נראה מה בן גוריון אומר, מבחינה צבאית ואנושית, היה זה שיא הגבורה, והוא אומר את זה כמה ימים אחרי הפעולה, בסדר? שיא הגבורה, איני יכול לתאר לי גבורה אנושית יותר עליונה, והוא מדבר על הנושא הזה של חילוץ הנפגעים. והרמטכ"ל דיין אמר, כעבור זמן, לא על הפעולה הזאת, אלא באופן כללי, אנחנו מטילים על עצמנו חובות ששום צבא אחר לא הטיל על עצמו, לפנות את כל ההרוגים והפצועים. אני רוצה לסכם בקטע שלדעתי מתאר את התקופה ואת הערכים של התקופה ובצורה הטובה ביותר. זה קטע מעיתון במחנה במלות עשור לסוף תקופת פעולות התגמול. זו הייתה מלחמת הנועזים, מלחמה בה בוצעו כל המשימות, בה לא נשאר חבר בשדה הקרב, בה נקבעו קנה מידה גבוהים מאוד למלחמה בצהל. קרבות אלה יצרו הווי מיוחד. מלחמת הלילות יצרה אווירה של ראות לוחמים, גאוות יחידה, הווי מיוחד, לשון מיוחדת לעצמם. הפחד חישל, הקרב והאימה הגבירו כוח. השלווה כאילו בה חיה הארץ נתנה טעם של ייחוד. תודה רבה.